בארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. מה זה רוח אלוקים? אומר בעל הטורים, רוח אלוקים זה רוחו של משיח. כל זה, למה עכשיו, למה שאנחנו מגיעים למצב שיהיה גאולה אמיתית והשלמה, ועל הגאולה כתוב, שמשיח יבוא כתוב, ונגלה כבוד השם, וראו כל בשר ירדיו כפי השם דיבר. אז יראו את הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, מה זה דבר רוחני היום אנחנו לא יכולים לראות בעיניים, רק דבר גשמי. בזמן הגאולה, שמשיח יבוא, גם נראה את הקדוש ברוך הוא בעיניים שלנו. השם הוא אלוקים. השם הוא אלוקים. השם הוא אלוקים.